הייתה היציאה הראשונה מחושך לאור. היציאה הראשונה מחושך לאור הייתה בבריאת העולם. ובראשית ברא אלוקים וכו', והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך, ויאמר אלוקים יהי אור. אז התחלת הבריאה היא התמודדות בין חושך לאור. אז גם שמה החושך, חז"ל דורשים שהחושך הוא רומז לגלויות, שיעבוד הגלויות, והאור זה האור של המשיח, אבל הוא מתחיל כבר לפניכם. כתוב, מהארץ אתה טוב עבור וחושך על פני תהום, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. הרוח אלוקים שמרחפת על פני המים, אומרים חז"ל, זו רוחו של משיח. ממש בתוך החושך כבר גנוז האור הזה, רוחו של משיח. ורמז יפהפה, מזכירים יציאת מצרים בלילות. יציאת מצרים בלילות, שלוש מילים האלה. יציאת מצרים בלילות בגימטריה, ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. ולו כאן עוד...